ויש לי מסר גם לאיראן ולחיזבאללה. אל תבחנו אותנו בצפון. אל תחזרו על הטעות שכבר עשיתם פעם. כי היום המחיר שתשלמו יהיה הרבה יותר כבד. הנשיא ביידן אמר לכם באנגלית, Don't do it. ואני אומר לכם אותו הדבר בעברית. היזהרו. כעת רבים בעולם מבינים מול מי עומדת ישראל. הם מבינים שחמאס זה דאעש. הם מבינים שחמאס זה גרסה חדשה של הנאציזם. We always knew that the United States is a great ally. But today, the people in Israel and in the world see it in their own eyes. You are here, second time in this week. Senior officials of America are here every day. And the American flag is sailing on board in the Mediterranean. And we know what is the meaning. So let me tell you, Mr. Secretary, this will be a long war. The price will be high, but we are going to win for Israel, for the Jewish people, and for the values that both countries believe in.